לך תלבש את החולצה מספר 9 ותעלה מיד למגרש. לא הולך. אתה שחקן כדורגל מעולה, אבל הראש ממולה. הרגליים שלך רצות, אבל השכל הולך לאט מאוד. לך תלבש את החולצה מספר 9 ותעלה מיד למגרש. תביט על זה חיים, זה כדורגל. כל מסירה סרגל. ואיפה הסיום האישי? כל שבת מתברג במערך הקדמי, כל כדור שלא פגז מפרפר ברשת. ואיפה הוא היום הדרך? אתה תהיה שחקן כדורסל, תהיה על המפה, מבטיח לך, תקיף את המדבר. יופי. אתה תהיה ברקוביץ', כולם בהתחלה נמוכים. אתה ראית את אולטי פרי שנולד? זה היה בקושי 1.80 מטר. Thank you for watching and subscribe. Thank you for watching.